המצב הקשה ששורר בארץ ובעולם, ארגון בחגבי הסלע יוצא במבצע קדושים תהיו להגנה ולשמירה ולביטול הגזרות הקשות מעל כלל ישראל ולהחשת הגאולה ברחמים. קדושים תהיו. מה הפירוש? מה זה קדושים תהיו? זה נשמע וואו, זה נשמע מאוד מפחיד כזה להיות קדוש. זה לא נוגע אליי, זה מדבר רק לבבא סאלי, זה מדבר לבן איש חי, זה מדבר לקדושים אשר בארץ, אמא. אבל אליי זה לא מדבר. לא, לא. יהודי יקר, אח יקר, הנחת תפילין הבוקר? מה ברכת? ברוך אתה השם, אלוקנו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו. התעטפת בטלית היום. מה ברכת? ברוך אתה השם, אלוקנו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו. איך אנחנו נהיים קדושים? על ידי שאנחנו שומרים ועושים את המצוות. לכן כל עם ישראל נקראים עם קדוש, כי עם קדוש אתה לשם אלוהיך. למה? כי אפילו ריקנים שבך מלאים מצוות כרימון. כולנו קדושים, מה שמקדש אותנו זה עשיית המצוות. מה זה קדושה? קדושה זו התחברות לשם יתברך. אנחנו עושים מצווה, אנחנו מתחברים לשם יתברך. אנחנו מניחים תפילין, אנחנו שומרים שבת, אנחנו שומרים את העיניים, שזה עיקר הקדושה, היה קדשי בעיניים. מוריי ורבותיי, ותדעו, גם בעניין של שלום בית, אדם ששומר עיניים, מובטח לו שיהיה לו שלום בית. אבל אדם שלא שומר את העיניים, בעוונות זה יכול לגרום להרבה הרבה הרבה בעיות. ואני יודע ממש מהרבה הרבה מקרים, אנשים מספרים, כשהם שומרים את העיניים, הם רואים ברכה בשלום בית. כשהם לא שומרים עיניים, ישר בום, בום, מקבלים מכות, מכה מפה, מכה משם. והם לא מבינים למה, פתאום, וואי, לא שמרתי את העיניים. הנה, יש לנו פה מבצע, קדושים תהיו. מבצע עולמי של ארגון בחגבי הסלע, בהכוונת מורנו ורבנו הגאון הגדול הרב דוב קוק שליטה, שכל אחד יקבל על עצמו קבלה אחת קטנה, קבלה אחת קטנה ביום. הנה, תלחצו פה על הקישור למטה, ואתם מצטרפים למיזם העולמי, להיות עם כלל ישראל, להיות שייכים לכלל ישראל, שמצטרפים לארגון הקדוש הזה בקבלה אחת קטנה. אנחנו יכולים להחיש את הגאולה. אמן ואמן. והיופי, העומק והמתיקות, היראה והטהרה, האהבה והשמחה, הדבקות והקדושה, להגיד בכל יום חסדך. התורה והמצוות, הניסים והנפלאות. התורה והמצוות, הניסים והנפלאות. הנסתר והנגלה, המוני מעלה וקבוצי מעלה.